שלום לכם מאולפן ישראל היום. על רקע הידיעה של ניסיון חיסול של מוחמד דף, נמשך הירי לדרום לאורך כל היום. גם שיחות המסע ומתן בקהיר הוקפאו. נמצא איתנו באולפן סגן השר אופיר אקוניס. שלום רב. שלום לך. היינו בשיחות לקראת איזשהו הסכם הסדרה מינימלי ככל שיהיה, והנה חודש הירי לדרום. איפה עומד ההסכם עכשיו? בשום מקום. כל עוד ישנה אש, זוהי מדיניותנו, לא יהיו שיחות. לא בקהיר ולא בשום מקום אחר, משום שמדיניותנו היא לא לנהל מסע ומתן תחת אש. ואכן ברגע שאתמול, אחר הצהריים, החלו מחדש, החל ירי הרקטות לישראל, המשלחת הישראלית קיבלה הוראה לחזור, ובעצם לסיים את השיחות על הסדרה. זאת סיבה אחת. אבל צריך לזכור גם שהחמאס העלה דרישות בלתי מתקבלות על הדעת בתוך מה שמכונה שיחות ההסדרה הללו. הם הפסידו במערכה הצבאית. הם חטפו את המכה הקשה ביותר מאז הקמתם בסוף שנות ה-80, והם ניסו לכפות עלינו תנאים, כמו הקמת שדה תעופה ברצועת עזה, הקמת נמל ימי עמוק, פתיחת כל המעברים. בלתי מתקבל על הדעת. ותמך הירי חודש בגלל שהם לא קיבלו את התנאים שהם הציבו? הירי חודש כי החמאס היא תנועת ג'יהאד איסלאמיסטית קיצונית שרוצה בהשמדתה של ישראל. לכן הם עשו את זה בעבר באמצעים אחרים, והם עושים את זה בחודש האחרון או בשנים האחרונות, אבל ביתר סט בחודש האחרון, על ידי ירי רקטות קיצרות טווח, פצמרים, וירי ארוך טווח על גוש דן. הם עושים את זה כי הם רוצים להרוג אותנו. זאת הסיבה. ואנחנו תפקידנו הוא לתת תפקיד הממשלה. ולתת ביטחון לאזרחי ישראל, ואנחנו נעשה את כל מה שנדרש כדי לעשות זאת. אני חושב שהמכות על חמאס עזה צריכות להיות הרבה יותר אגרסיביות, הרבה יותר קשות, יותר קשות ממה שהונחתו עליהם בחודש הראשון של מבצע צוק איתן, ואני חושב שחייבים לחזור למדיניות של חיסולי ראש הנחש. מוחמד דף הוא אחד מהם, מסמאעיל הנייה בעיניי הוא בהחלט יעד שצריך כמובן, אם יהיה בידינו את היכולת לחסל אותו, לחסל את ראשי הנחש. עשינו זאת בעבר, ישראל עשתה זאת בהצלחה רבה. היא חיסלה את אחמד ג'אברי כאשר הצחלנו את המבצע הקודם של עמוד ענן, וגם את השייח יסין קודם לכן. זה אפשרי, צריך לעשות זאת. מה נדרש באמת מבחינתנו? לאן אנחנו הולכים מכאן? אנחנו יודעים שגם כאשר אנחנו מחסלים בכיר כזה או אחר, מהר מאוד עולה תחתיו בכיר חדש. הרי גם הבכירים יודעים שזמנם קצוב, זמנם שאול. לצערנו את צודקת. כאשר מנובל אחד מחוסל עולה מנובל אחר, זאת המציאות. תמיד יהיה מי שיחליף, אבל הם צריכים לדעת שאין להם הגנה. כלומר, שיכול להיות, כאשר אנחנו נוכל לעשות זאת, לחסל את המחבלים המנובלים הללו. ואנחנו, לטעמי, צריך להגביר, בכלל לחזור אליה, למדיניות הזאת, ולהגביר אותה ככל שזה אפשר, כדי שידעו שהם יכולים לסיים את חייהם פתאום לפתע באבחת חרב. מבלי להתייחס כמובן לעניין שאינני באופן אישי יודע האם הצליח או לא, כי הרי אנחנו בניסיון כזה היינו בעבר, ולצערנו כן. המרצח המתואב מוחמד דף הצליח לשרוד. כן, מגיעות כל מיני שמועות מקהיר לגבי סעיפי ההסכם. מה מבחינתך צריכים להיות הקווים האדומים של ישראל? מבחינתי אני חושב שאנחנו אלה שצריכים להכתיב את התנאים, ולא כפי שניסה החמאס בשיחות האחרונות להכתיב הוא את התנאים. אנחנו צריכים להכתיב את התנאים בראש ובראשונה. זה שני הדברים העיקריים. הראשון, הפסקת הירי באופן מוחלט על ערי ישראל, לא על חבל אשכול, לא נסבול את זה, לא על נחל עוז, ולא על ראשון לציון ועל תל אביב. בעינינו, ירי על נחל עוז ועל אשכול, או על שדרות, נתיבות ואופקים, הוא משול באותה מידה לירי על גוש דן. אין שום הבדל. זה הדבר הראשון. ואני חושב שאנחנו חייבים להשאיר על השולחן ולהגייס את דעת הקהל הבינלאומית ואת המנהיגות הבינלאומית לפירוז עזה. ואני שומע שישנם פרשנים שאומרים זה בלתי אפשרי. אין דבר כזה בלתי אפשרי. גם אמרו את זה בדיוק החודש הזה לפני שנה על פירוז סוריה, כאשר עלתה הדרישה מהנשיא אסד, ואמרו לא יהיה, בחיים הוא לא יסכים. הרוב כבר פורז. כן. רוב הנשק הגרעיני, הכימי, הגרעיני עוד אין לו, ברוך השם, הכימי שבידיו של הנשיא אסד כבר איננו קיים. אז מה? זה לא היה אפשרי באוגוסט שנה שעברה על סוריה, זה לא יהיה אפשרי, זה אפשרי אם רוצים זאת, אם מעלים את הדרישה ואם מפעילים לחץ כן. כדי לקבל אותה. מה להערכתך קורה כרגע בקבינט? איזה החלטות ייצאו משם? טוב, זה קשה לדעת, אני לצערי
אינני חבר קבינט. אני חושב שאנחנו, הדבר הנדרש, הדבר הנכון, הוא להגביר את המתקפה הצבאית על חמאס עזה ועל ארגונים הנוספים, ג'יהאד איסלאמי וכל גם ארגוני הסרק שנמצאים שם. כל ארגון טרור צריך להיות יעד, בראש ובראשונה חמאס, שבעצם שולט ברצועת עזה, להגביר באופן כזה את ההתקפות, את המתקפות הישראליות, עד אשר חמאס יבוא ויבקש הפסקת אש ללא תנאים מוקדמים. כן, ומסע ומתן עם החמאס, מבחינתך, משהו שהוא לגיטימי, שיכלנו לשמוע בימים האחרונים את השרה ציפי לבני, את השר בנט, שככה מאגפים אותך מימין וטוענים, בכלל לא היינו צריכים לשבת איתם למסע ומתן. זה מיותר לגמרי, אני לא סומך על מילה אחת של החמאס, המסע ומתן איתם זה באמת דבר שהוא כמעט דמיוני, בוודאי לגבי הביצועים. אנחנו מכבדים את המצרים, יש לנו יחסים מצוינים, ברוך השם, עם מצרים, ואנחנו מכבדים את מצרים. מצרים ניסתה לעשות ככל יכולתה כדי להביא לרגיעה, חמאס בז גם למצרים, הוא בז לכל דבר, הרי חמאס זה בעצם סוג של ארגון של ג'יהאד איסלאמי שנלחם באסיסי בעצמו בשנים האחרונות, בשלטונות במצרים, למעט השנה שבהם הם עצמם שלטו במצרים. צריך להבין, אנחנו במערכה הרבה יותר רחבה, יש ניסיון של הג'יהאד העולמי, הג'יהאד האיסלאמי, שפעם בא לידי ביטוי בשם דאש, פעם בא לידי ביטוי בשם חמאס, ופעם בא לידי ביטוי בשם האחים המוסלמים. בעצם לסלק מכאן כל גורם, קודם כל את ישראל, שהיא גורם מערבי, וגם גורמים מתונים בעולם הערבי. ואני רואה שהם עושים את זה בצורה אלימה, גסה, ברברית, ואנחנו חייבים לעשות הכל כדי להכריע את חמאס. לא במסע ומתן, אלא במערכה צבאית. סגן השר אופיר אקוניס, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה לך. תודה לכם שצפיתם באתר ישראל היום. נמשיך לעדכן אתכם בכל העת.